מקצועות המדע והנגשת מדע הם לא עיסוק רק למדעי הטבע, החיים וההנדסות. למדעי החברה, למדעי הרוח, יש ממשקים ברורים, רלוונטיים, לפעמים נפיצים עם החברה. פרופסור מונא חורי כסברי היא סגנית נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, והיא תעזור לנו להבין מתי ולמה חשוב לנו להנגיש ממצאים מתחומי מדעי החברה והרוח לחברה. שלום מונא. שלום איילת. למה צריך להנגיש לציבור הרחב ממצאי מחקרים במדעי החברה והרוח? אני חושבת שזה מאוד חשוב להנגיש לציבור הרחב את הממצאים שלנו, מדעי חברה, רוח, משפטים, עבודה סוציאלית, כי בעצם אנחנו עוסקים בסוגיות חברתיות, סוגיות יומיומיות, שמאוד חשוב שהציבור ידע עליהם וילמד אותם. אנחנו צריכים לאפשר לציבור גם להבין את הממצאים של המחקרים שלנו בצורה יותר פשוטה, כי הרבה פעמים אנחנו משתמשים במונחים מדעיים, מקצועיים, שלא תמיד מונגשים לציבור הרחב, ולכן מאוד מאוד חשוב לפעול באופן יזום לעשות את זה. הרבה פעמים יש לממצאים בתחומי החברה בעיקר השפעות והשלכות לגבי מדיניות. למשל, אם חקרת אלימות בבתי ספר וגילית שילדים ערבים נחשפים יותר לאלימות, אולי זה אומר שצריך לעשות איזשהו שינוי, לחלק משאבים אחרת, ומיד יהיו אנשים שיתנגדו לזה, יגידו שלחוקר יש אג'נדה. מה שפחות היה קורה אילו היית חוקרת חלקיקים אלמנטריים. איך אפשר למנוע או להפחית את התופעה הזו? האמת, אני לא תמיד בטוחה שיש גם הסכמה בהנגשת מידע גם במדעי הטבע. יש לא מעט מחלוקות שקרו, אפילו על ההתחממות הגלובלית. אז תמיד ימצא מישהו שיתנגד למה שאנחנו מוצאים. והאמת, אחד המבחנים האמיתיים זה האמינות של החוקר. אם אתה חוקר שביססת את עצמך ואתה יודע גם להגיד דברים טובים על המערכת, אבל גם לבקר אותה, אז אני חושבת שתהיה קבלה יותר טובה לדברים שאתה עושה. כמובן, הדברים הטובים במידה והם נכונים. אני חושבת שמה שמחזק אותנו זה שאנחנו דואגים לרווחתם של האנשים, גם אם זה מנוגד, הממצאים שלנו למשל יכולים להיות מנוגדים למדיניות משרד החינוך, למדיניות משרד הרווחה, אבל מה שמוביל אותנו זה טובת הפרט והחברה ולא טובת המוסד שמחזיק את הדברים האלה רק. את חושבת שבעצם רק חוקרים מבוססים צריכים לדבר על המחקר שלהם? ממש לא. אני חושבת שכן חוקרים צעירים צריכים לדבר בתקשורת. אני חושבת שהשינוי צריך להיות במוסדות שמתנגדים לממצאים שלא הולמים את המדיניות שלהם ולא הולמים את התפיסת העולם שלהם, וצריכה להיות יותר פתיחות לממצאים שהמטרה שלהם לקדם. הרי החוקר אין לו שום רצון לפגוע במשרד הרווחה, במשרד המשפטים, במשרד החינוך. המטרה שלנו היא לעזור ולסייע לקדם, ואנחנו עושים מחקר כדי לעשות את זה. עם סכנת הפוליטיזציה והטוקבקים הארסיים, אולי עדיף לחוקרים להימנע מלפרסם את המחקר שלהם בעיתונות הכללית, ושישארו בכתבי העת שלהם באנגלית, ואז אף אחד לא יכתב להם טוקבקים לא נעימים. אני חושבת שהמהות שלנו כאקדמיים ולא כחוקרים, היא היכולת שלנו להשפיע על החברה שבה אנחנו חיים. ואם אנחנו רק נשב במעבדות ונקדם את המחקר שלנו, אני חושבת שיש בזה פגיעה מאוד מאוד קשה במי שאנחנו, במובן הזה של מה זה להיות אקדמאי באוניברסיטה ובכלל. עוד קהל חשוב למחקר שלנו הוא מקבלי ההחלטות שדיברנו עליהם קודם. איך אני יכולה לדאוג שהמחקר שלי יגיע למקבלי ההחלטות ושאני לא אמצא את עצמי כאידיוט שימושי? האמת, יש כמה דרכים. יש הרבה פעמים, צריך להגיד את זה גם לזכותם, יש משרדי ממשלה שהם מזמינים מחקר. למשל, המחקר הראשון שעשיתי עם השותפים שלי בנושא של אלימות בבתי ספר, הוזמן על ידי משרד החינוך, ויאמר לזכותם, למרות שהתוצאות היו קשות, לא הייתה התנגדות לתוצאות האלה. להפך, הם לקחו את הממצאים וחשבו איך אנחנו יכולים לעזר בהם. אז זאת דרך אחת שמאוד מאוד טובה, אני חושבת, ואולי הדרך המומלצת לעשות את הדברים, שגם המשרדים יפנו לחוקרים ויבקשו את עזרתנו בביצוע מחקרים רלוונטיים להם. יש כמובן מחקרים שבאים מצדם של החוקרים, שאנחנו מציעים את עצמנו בלחקור דברים שקיימים במוסדות שונים. לא חייב, אגב, להיות רק במשרדים שלה. אני יכולה לעשות מחקר, למשל, בבתי חולים, ויכול להיות שהתוצאות לא יצביעות רצונם של מנהלי הבית חולים. אז זו גם הערוץ שאפשר לעשות את הדברים. והאמת, אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות, זה באמת אנחנו לא מגיעים להיות חוקרים במקומות כאלה,
אלא אחרי שעברנו כבר הכשרה מספיק טובה, אנחנו עשינו תואר שני, דוקטורט, הרבה כמובן עשו פוסט-דוקטורט, אז אתה מגיע למקומות האלה אחרי הרבה מאוד ניסיון במחקר, ובבסיס הלמידה שלנו, מה שאנחנו מלמדים במחקר, זה גם איך לשמור על עצמך כחוקר, ולשמור גם על האתיות שלך. אני חושבת, עם שני הדברים האלה, אנחנו יכולים להגיע יותר בשילים למקומות כאלה, ועדיין אני אומרת שגם הטובים ביותר יכולים ליפול במקומות כאלה, וצריך ללמוד מכל ניסיון. איך קמים אחרי שנופלים? אם אתה עושה את מה שאתה מאמין בו, אז אתה קם. אני חושבת שאתה, אם אני למשל עושה מחקר בתחום עבריינות הנוער, ואני רוצה להמשיך לעסוק בתחום הזה, כי אני מאמינה של המחקר שלי, יש השפעה מאוד גדולה על מה שיקרה גם מבחינת מדיניות, גם מבחינת התערבות, אז אני אמשיך לעשות את זה גם אם היו נפילות פה ושם, וגם אם עשיתי מחקר ואנשים לא אהבו את התוצאות שלו והתנגדו, כאילו זה משהו שקיים הרבה מאוד פעמים בסוג המחקר שאנחנו עוסקים בו, כי אנחנו עוסקים בסוגיות חברתיות, ותמיד יש דעות לכאן ולכאן, באיך לטפל בהם, איך לתפוס אותם, ובמיוחד בשאלת האחריות. כמובן, אנחנו יכולים להגיד, כן יש אלימות, אבל פה מתחילים להעביר את האחריות מאדם לאחר, והרבה פעמים פה דווקא נופל העניין, מי צריך לטפל בבעיה, ואיפה, מי האחראי לעניין, שכמובן זה הרבה פעמים, זה הרבה מאוד גורמים, ולא גורם אחד, אבל צריך לקחת את זה בצורה הזאת, ולא להתנער מאחריות. תודה רבה אמונה, אנחנו נפגש שוב לקראת סוף הקורס, לדבר על איך מגיעים עם המדע שלנו לקהלים רחבים ככל הניתן. תודה רבה.